למי שמכיר אותי משנה שעברה ולמי שלא, כי הוא חדש, אני דוקטור עידו קליר ואני ראש ההתמחות במימון בתוכנית ה-BA. וואי, איזה שנה נפלה עלינו. גם אתם, ותאמינו לי, גם אני, מה זה קיווינו שניפגש פה? אני מתגעגע להפרעות שלכם, אפילו לתלונות שלכם על זה שהמזגן חם מדי וקר מדי, כן, באותו שיעור. אבל לפחות הסמסטר, זה לא הולך לקרות. לשנות את זה לא נוכל, אז אנחנו ננסה להפיק מהלימונדה הזאת את הכי הרבה לימונים שיש. כן, אני יודע שאומרים אחרת, חלק מה שצריכים לסבול גם בזום זה בדיחות הקרש של המרצים. מה בכל זאת יהיה יותר טוב השנה? למרות הזום, למרות הלמידה מרחוק, דווקא בגלל שהלכתם ללמוד תחום קשה יחסית כמותי. אז לתחום הכמותי יש יתרון אחד, שהלמידה גם ככה דורשת מסכים, גרפים, נוסחאות. לא צריך לראות את המרצה מדבר כל כך הרבה זמן. קורה מספיק אקשן בלי המרצה. דווקא את האקשן הזה קל יותר לעקוב אחריו ממסך בבית. חוץ מזה שהמסך גדול מול העיניים ואין אף אחד שמפריע לכם, יש עוד יתרון. איבדתם את הקשב לשתי דקות, הכל מוקלט. הכל נמצא שם, אתם תוכלו לראות את זה אחר כך עוד פעם. דבר שני שהשתנה, זה כל עולם התרגילים והתרגולים. אם פעם ביקשתם תרגיל עם פתרון, ואז הייתם רואים תרגיל ופתרון, ואז הייתם אומרים, רגע, אבל איך הוא הגיע לזה, המרצה? זהו. יש תרגיל, יש פתרון, ובדרך יש את כל התרגול הנדרש. אתם תראו אותו קורה מול העיניים. התרגיל נפטר מול העיניים שלכם על ידי המרצה או המתרגל. לא הצליח פעם אחת, יש את הפעם השנייה. הכל מוקלט. בעצם מה אנחנו מבקשים מכם? להיות שם איתנו. אם יש בקשה אחת שאני רוצה מכם לסמסטר הקרוב, זה שתהיו יחד איתנו בשיעורים. נוכחים, עם מצלמות. תנצלו את זה שאתם בבית. מותר לקום, מותר להסתובב, מותר להביא את הכלב שישב איתכם, את התינוק. אם האישה אומרת, די, אני צריכה קצת שקט. תסתובבו. תחזיקו משקולות. תעמדו על הראש. הכל בסדר, אבל אם תהיו איתנו בשיעורים, תעבור עלינו שנה ואולי רק סמסטר. טובים יותר ממה שנוכל לקוות אליהם. בהצלחה לכולנו, שנה טובה.